טוב, זהו. הכל ארוז. חיים בתוך קופסה. מסתיימת לתקופה, איך נשים את זה באוטו. זהו. ביי יוסי. להתראות יורם, תודה רבה לך חבר יקר, זהו. סוף שבוע, תחילתו של שבוע הבא, זה כבר שבוע פנסיונר. פנסיונר, אחרי 36 שנות עבודה, מ-1 לספטמבר 1980. מסתיימים ב-30 ליוני 2016. חתיכת פרק. וואו. אני מתרגש, זה לא מילה. זה לא מילה. זהו, תודה יורם ל... ביי יוסי. להתראות.